הקליקים כבר כאן, והאם זה הולך להיות היורש של הספינרים? הכל בסרטון. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, אתכם שוב יגאל מיגאל סמט טויז. חברת די המון צעצועים שלחו לי את הדברים המגניבים האלה. זה נקרא קליקים בעברית, ותכלס השם האמריקאי של זה זה פאמצ'אק, שילוב בין אגודלים לבין נונצ'אקס, יוצא פאמצ'אקס. מגניב, זה מוצר מאוד מאוד חמוד להתעסק איתו כל הזמן. הוא קצת מזכיר את כל הנושאים של הפיג'יט קיוב, של הספינרים, אבל זה בניגוד אליהם דורש מיומנות. אז בואו נפתח אחד ואני אראה לכם מה יש פה. אז חבר'ה, זה הקליקים. מה זה בעצם קליקים? אוקיי, עוד פעם, טאמצ'אקס, איך שאני יודע שקוראים לזה גם בחול. אנחנו מדברים פה על בעצם שני כדורים שכל אחד אגב נדלק ממכות, והוא גם יכול לדלק חלש אם זה מכה חלשה, או חזק אם זה מכה חזקה, שקשורים עם איזשהו שרוח ביניהם, וזה בעצם מאפשר לכם הרבה מאוד אפשרויות של משחק, אוקיי? זה באמת מגניב כשאתם מתרגלים לעבוד עם זה. עכשיו יש איזושהי אפליקציה שאתם יכולים להיכנס, כתוב לכם הכל על הקופסה, ולראות בעצם מה הטאמצ'אקס האלה או הקליקים יכולים לעשות. אז הרעיון עצמו נורא מגניב, אני ראיתי שאני מתעסק עם זה המון, אני הסתובבתי עם זה כמה ימים, לכן יש לי כבר אחד פתוח. הסתובבתי עם זה כמה ימים ופשוט התאמנתי, כי אני רציתי לעשות לכם סיכור ולפחות שאני אוכל להראות לכם משהו, משהו אחד לפחות, איזשהו טריק כמו שאני עושה עכשיו, שאני בעצם הופך את האצבעות בצורה כזאת וממשיך את זה מלמטה, שזה טריק שצריך להתאמן עליו. אז יש מומחים, אם אתם לא תאמינו, או מומחים ביוטיוב שמתעסקים עם הדברים האלה, יודעים לעשות עם זה הכל, לסובב, להקפיץ, יש כל מיני טריקים שאני אראה לכם, למשל הקפצה כזאת שעושים, והדבר הבסיסי שצריך לעשות זה בעצם לסובב את זה ככה, בעצם עם השורש כף יד קדימה אחורה, מפספסים אחד ויש כבר סיבוב, אוקיי? והכל צריך להיות נורא מהר, ויש את הטריק הזה שאני עושה, נקרא Around the World. אתם רואים, אני תופס עם האצבע הזאת, עושה חצי סיבוב, תופס עם האצבע השנייה, בעצם מחליף. אנשים יודעים לגלגל את זה על האצבעות בצורה מדהימה. הנה, אני אכניס לכם קטע קטן מהסרטונים שלהם. פסיכי לחלוטין, כן? אז אתם מבינים על מה מדובר. סך הכל מוצר מאוד מאוד נחמד, לא יקר. אגב, מי שמייצר את זה, זה זינג. אותם החבר'ה שעשו לנו, אם אתם זוכרים, את הקשת שיורה ממש ממש רחוק, זינגבור, אז הם עושים את הדברים האלה. מוצר מאוד מאוד מגניב. אני אהבתי שהכדורים האלה הם עשויים מגומי. זאת אומרת, גם אם זה נופל, לא רק שזה לא מתרוסק, זה גם קופץ עליכם חזרה. והתאורה פשוט מוסיפה את זה. אני שיחקתי עם זה בקולנוע לפני שהתחיל הסרט. פשוט רואים הכל, זה לד מאוד חזק, ובחושך רואים את זה פשוט נהדר. עוד משהו שאתם יכולים לעשות, אתם יכולים להחליף ביניהם, הראשים האלה יכולים לצאת, אוקיי? ואתם יכולים לקחת כדור אחד כחול, אחד כתום, ולשלב ביניהם בצורה כזאת, וזה גם לא מתפרק סתם, זאת אומרת, ברגע שהכנסתם את זה, זה מחזיק וזה מגניב. אז חבר'ה, אני נורא נהנה מזה, באמת, הדבר הזה פשוט דורש מיומנות, ובגלל זה זה לדעתי, אם אתם שואלים אותי, הרבה יותר כיף מכל המוצרים של הפיג'ט, כי פה אשכרה, אתם יושבים ולאט לאט אתם משפרים את היכולות שלכם, ועושים טריקים יותר ויותר קשים. הנה ככה, ולהחליף כיוון. בקיצור, באמת נותן לכם להתעסק עם זה, עם שתי ידיים אם אתם טובים בזה. מוצר מאוד כיפי, אני מאוד ממליץ כי אני מאוד נהניתי מזה, אני אישית פשוט לא מצליח לעזוב את זה, אני משחק עם זה כל הזמן. ועוד דבר קטן ומגניב, יש לי עוד אחד סגור במיוחד בשבילכם, דיאמנט אמרו, תן את זה לצופים שלך ואני ממש ממש אשמח לתת אחד. אז זה בשבילכם חברים, ולהשתתף בעגלה כרגיל זה נורא פשוט, להשאיר תגובה בסרטון הזה ולהירשם לערוץ. זה שני התנאים היחידים שאתם צריכים לעמוד בהם. זה הכל, וזוכה אחד מאושר בעוד שבוע בדיוק, יזכה בדבר הזה, עגלה שאני אעשה. אז חבר'ה, לא משתעמים ומתייבשים, אלא מסכים בקליקים! וואו! אז זהו חבר'ה, אני רוצה לדעת בתגובות למטה מה אתם חושבים על המוצר הזה, האם זה באמת יכול להחליף לכם את הפיג'ט קיוב, את הספינר שלכם, כן או לא, תשאירו בתגובות, וגם אשמח מאוד לדעת מה אתם חושבים על המוצר הזה, האם זה סתם משהו או שזה דבר מגניב לאללה כמו שאני חושב. אז את הכל בתגובות למטה. אם אהבתם את הסיכור שלי בבקשה שימו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. אז כאן אתכם יגאל מיגאל סמט טויז, תודה שהייתם איתי וניפגש בסיכור הבא, ביי.